הפלאים של מורנו הרב אלמוג, שייתן לו שפע, ברכה והצלחה, להגדיל תורה ולהאדיר, וכן יהי רצון ולומר אמן. אנחנו גם רוצים בסייעתא דשמיא ככה להתחזק ביחד. יום גדול, יום גדול ישראל, כמו שהרב אמר, כן, שברגע שנחרב את המקדש, כבר בזו, יש הרמח"ל, יש לו ספר שנקרא משכן העליון. כאן נקרא ספר של הרמח"ל, משכן העליון. הוא רושם שם שביום שנחרב בית המקדש הראשון, נבנה בשמיים בית המקדש מוכן, השלישי. זאת אומרת, ביום שנחרב בית המקדש הראשון, בית המקדש השלישי בשמיים מוכן, כל מסודר לנו שם, כן, רק צריכים להגיע, לעורר את העניינים, לדעת לעשות באמת מה שצריכים לעשות, ולהתבונן מה שצריכים להתבונן. באמת אני רוצה לדבר על זה היום בסייעתא דשמיא, איך אנחנו מביאים קצת איזה חלק, אתם יודעים, הרמח"ל אומר במסילת ישרים, והרמח"ל, הוא מדבר על תיקון חצות ועל הבחייה לירושלים, כל הדברים האלה, הוא אומר, הרבה אנשים אומרים, שמע, בבא סאלי לא הביא את המקדש, בבא סאלי לא הביא, כן? מרן הרב עובדיה, בדור שלנו, לא הביאו את בית המקדש, כן? אז אני יכול להביא, ליאור גלזר מקריית הרצוג יכול להביא את בית המקדש, אני יכול להביא את המשיח, כן? בוא נעלה קדימה, המוראים, תנאים, צדיקים, קדושי עליון, לא הביאו בית המקדש, אז מי אני יכול להביא את המקדש? אני יכול להביא, אז לכן אדם מתייאש, אומר, מה הבחייה שלי, מה עושה הבחייה שלי? אז יש תירוץ אחד, כן, תירוץ אחד יפה, כן, אתה יודע, הרב גדול בישראל, קראו לו, מי זה היה? זה לא היה אחוי זה, זה היה נועם אלימלך. נועם אלימלך שראה את הרב רב אהרון לייפר משלן. נועם אלימלך פגש יום אחד את רב אהרון לייפר משלן. מי זה היה רב אהרון לייפר? שושלת של פר משלן, זה שבע דורות מהיום, כן? הגדול הראשון זה היה רבי מאיר מפר משלן הראשון. הוא היה בשושלת מספר אחד. היה לו בן, קראו לו רב אהרון לייפר מפר משלן. זה היה הבן. הוא היה, אומרים רליו שהיה לו רוח הקודש, כבר בהריסה. זאת אומרת, תינוק עם רוח הקודש, זה פילי פלאים, כבר בהריסה הייתה לאורך הקודש, כך אומרים. טוב, רב אהרון לייב הזה, הוא היה, הוא הולך והתהלך, וכולם מספרים עליו שהוא היה משיח, מדברים עליו שהוא המשיח, חבל על הזמן, כולם מדברים עליו שזה המשיח. והנה יום אחד פגשת נועם אלימלך, שנועם אלימלך בעצמו היה אור גדול בעולם, נועם אלימלך, כמו שאתם יודעים ומכירים, נועם אלימלך, רבי אהרון רטה מספר, שפעם אחת הוא הלך לקבר שלו, שנועם אלימלך, חבר שלי טוב, זה חזק. יש לנו קשר טוב. בקיצור, אומר, הנועם מלמלך, הלך פעם אחת, אמר רב אהרון רטה, שומר אמונים, הלך פעם אחת לציון של הנועם מלמלך. הלך שם לציון של הנועם מלמלך. והוא מגיע שם לציון של הנועם מלמלך, ויושב שם על הציון, ומתבלל, אמר, ריבונו של עולם, זכה אותי לראות, אני רוצה לראות את הרגליים, לפחות לראות את הגוף של הנועם מלמלך. ככה אמר רב אהרון רטה ביקש, זכה אותי לראות את הגוף של הנועם מלמלך. למה? הנועם מלמלך אמר על עצמו שהגוף שלו מהיר יותר מכל נשמות ישראל. הגוף שלו, הבשר, כן, מהיר יותר מכל נשמות ישראל. מי יכול להגיד על עצמו כזה דבר? שהגוף שלו מהיר יותר מכל נשמות ישראל? אז הלך רבי אהרון רטה ביקש, ריבונו של עולם, אני רוצה לראות את הגוף הזה. תן לי לראות, מתבלל, עכשיו הוא נפטר, כן? מתבלל, כן, הוא נרדם על הציון, ובחלום מוציאים את הקבר. בחלום הוא חולם שמוציאים את הקבר של הנועם מלמלך, מורידים את הזה, והוא רואה רק את הגרביים, רק את הרגל, או שנקרא את החריכים שהם אדידס, ככה את הרגליים, וואי. ראה את זה, והוא אומר, רב אהרון רטה, רעדה חסתני, איזה רעדה, וואי, נתפס לי חלחלה, אומר, וכל העולם, אומר, כל השמיים, כל העולם היה מור באור, למה? הרגש של הנועם מלמלך, אמרתי, ריבונו של עולם, אני לא יכול, תעצור, אני לא מסוגל, את זה תעצור, וככה זה נעצר, זה הרגל של הנועם מלמלך. אז הנועם מלמלך הקדוש ראה את רב אהרון לייפר משלן, כן, ואמר לו, תשמע, שמעתי עליך שאתה המשיח. אומר, לא, אני לא המשיח. הנועם מלמלך, כמה הוא גדול, הוא שאומר על רב אהרון לייפר משלן, אני מאמין ושמעתי עליך שאתה המשיח. אומר לו, משיח, אני לא המשיח. אומר לו, מספרים ומדברים שאתה המשיח, וככה יש דיבורים חזקים בצדיקים שאתה המשיח. אומר לו, אני לא המשיח. אומר לו, אתה בטח שאתה לא המשיח? אומר לו, לא, אומר, שאתה לך פעם אחרונה. שמעתי לך שאתה המשיח, אל תהיה ענה וצנוע, ענה וטן. אתה תתגלה. אמר לו, כבוד הרב, הנועם מלמלך, אבל סליחה, אמר לנועם מלמלך, אני בטוח לא המשיח. אני יכול להבטיח לך שני דברים. להבטיח לך דבר אחד, שאין לו המשיח. אבל עוד דבר אחד אני יכול להבטיח לך, שלא אני זה שמעכב את המשיח. איך אני יכול להגיד לך? אני לא המשיח, אבל לא מעכב אותו. אומר הרמח"ל, איי, כן, אנחנו צריכים לדאוג שאנחנו לא נעכב את המשיח, כן, לבנות, זה נכון, בבא סאלי לא הביא, והרב עובדיה לא הביא, ולמעלה בדורות לא הביאו. אבל אנחנו גם, יכול להיות, מסתבר מאוד שבן אדם איתנו לא יביא. מה שנקרא מסתבר, אם העובדיה לא הצליח להביא וכו', זה תירוץ אחד. אבל מה התירוץ? זה תירוץ שנכון שאני לא מביא, לפחות אל תעשה בלגן. לפחות אל תגרום שיהיה ההפך, אל תגרום שאתה תהיה זה המניע שלא מגיע המשיח. עד כאן מוריי ורבותיי, זה הסבר פשוט של הרמח"ל. הרמח"ל אומר שכשיגיע המשיח, אתה תהיה רגוע, אני את שלי עשיתי, אני חיכיתי וציפיתי וחיכיתי לגאולה וציפיתי לגאולה ורציתי וכו', אתה בסדר, זה תשובה של הרמח"ל. יש תשובה אחרת, דרך אגב, ראיתי בזה מרב לוגסי, יש ספר של הרב לוגסי שנקרא דור תמורות, הוא שם כותב שהמשיח זה כמו בניין, כן, זה רבנים גבוהים, כן, מחילה,
הוא כותב שהמשיח זה כמו בניין, מחילה, הוא כותב שהמשיח זה כמו בניין, בניין רציני, זאת אומרת בניין ברב קומות, שהבניין הזה נבנה. עכשיו בהתחלה שבונים בניין, מי מתחיל לבנות? כן, יש פה חבר'ה, אני רואה שיש להם בבתים, בפרויקטים, אני קולט לפי הפרצופים שחבר'ה שתכונים בכסף, אני רואה את זה, כן? יש כאן חבר'ה לדעתי מפקידים ממלגסות, אני רואה לפי הפרצופים שיש בו חבר'ה שיושבים טוב טוב בבנק. רגע יצור, קנית דירה, הדירה הרביעית בערך בפרויקט, קנית, כן? חבר, אומרים לך, שבא, זה על הנייר, עוד שנתיים מי, מי מתחיל? מגיע המנדס, מגיע האדריכל, זה השמות בהתחלה, כן? מנדס, אדריכל, מישהו מדבר על ניקיון? תגידו, בשנתיים הראשונות של הבנייה, מישהו מדבר על עובדי ניקיון? לא, מי מדבר על עובדי ניקיון? עובדי ניקיון, חכה, זמן, מה ניקיון, מה? ואתם יודעים, זורקים הכל, כן? מי מנקה שם? אדר בנייה, אדר בנייה, אתה יכול לבוא וכו'. אני גרה בבית, שגם על הנייר אמרו לי, כן, בבני ברק, הייתי גרה בבית של אברכים, ועכשיו עבדתי לבית של רבנים, יותר כזה, לא, יותר נחמד, זה, יותר, הרבה יותר נורמלי, כן? בבית הקודם הייתה לי ידיד אחת לכל הבית, ידיד אחת, איתה הייתי מחבר את כל הדוד של הבית, זה היה נשלף, כן? היה לי גם קיור מעניין, אתה מצחצח שיניים, כאילו, אתה בא לצוח את הברז, כאילו, הברז יוצא איתך ביחד, כאילו, אתה הלך, הברז איתך, הדברים מאוד מעניינים שם בבית, כן? שמתי על הפתק, על המרוב שהבית היה ישן, שמתי בכניסה מודעה, נא לא להתעטש יותר מפעמיים, סכנת קריסה על הגג, כן? הכל שם היה רעוע, חבל הזמן, כן? היה שם קיצור, אתה יודע, כבר, היינו כבר בשנה האחרונה יודעים שעוברים דירה, שבן אדם יודע שעומד לעבור דירה, אז בכלל, כן? בכלל, לא מתקנים כלום, הכל יאללה, שיש עוד, והבית כאילו מגיב לך, אתה איתי ככה, יותר נשבר, יותר נזדק, הבית מדבר איתך יום יום. טוב, בקיצור רבותיי, אז מה שלא יהיה. אז הלכנו לראות את הפעם אחת, זה ליד הבית שלי, האתר בנייה הזה שעכשיו אני גר בו, והלכנו לראות את האתר בנייה, פתאום אני קולט, בקומה שאני גר, אנשים הולכים, באים וכו', מה התברר, קומה ראשונה, ערבים שם, הם ישבו שם, ישנים שם, אוכלים שם, שותים שם, בזה, שם ישבור, הבאתי לחנוכת הבית, הבאתי מקובלים, הבאתי פתאום הקטורת, הבאתי כל מיני, לסלק את כל הרוחות רעות שהיה שם, השם ישבור ויציא, להסתובב, למה, אתר בנייה, אתר בנייה, יאללה, ישנים שם, באים שם, אתה יכול לראות, באים, וואי וואי, רבותיי, זה אתר בנייה, אבל אחרי שנגמרו, זהו, נגמר האדריכל והמהנדס, ואותם הקבלן בניין, והקבלן משנה, וקבלן נעליים, וקבלן די, כל אלה סימו. אפשר להיכנס לבניין? אי אפשר. מה צריך? חברת ניקיון. צריך חברת ניקיון. מוריי ורבותיי, בלי החברת ניקיון. עכשיו, חברת ניקיון יכול להיות, כן, שזה חבר'ה שהם משכילים. אתם יודעים, לפעמים גם נהגי מוניות, אתה יכול לשמוע שהוא גם רמטכ"ל, פעם היה, הוא גם היה פעם שר החוץ, כן? ואתה שואל אותו, למה אתה נהג מונית? הוא אומר, אני לא רוצה שיגידי לי מה לעשות. הוא אומר, יישר כוח, כשמאל אחי. תגיד, זה משהו כזה, אבל פחות או יותר, כן, אתה יכול לשמוע, יש הרבה נהגי מוניות שיש להם ידיעות, למה הם שומעים הרבה חדשות, כן? כל הזמן בכביש, אז הם מותגנים יפה וחזקים ביותר. כן, אז גם יכול להיות שגם הוא מחברת ניקיון. גם יש לו, גם אותו בחברת ניקיון, יש מצב שגם יש לו ידע וזה, אבל תכלס, יכול להיות שבחברת ניקיון מביאים אנשים שאין להם א' ב' אפילו, כן? חבר'ה, אבל בלי החברת ניקיון הזאת אי אפשר להיכנס לבניין, אמת או לא אמת, מקובל או לא מקובל. בלי החברת ניקיון הזאת אי אפשר להיכנס לבניין, אי אפשר. זאת אומרת, החברת ניקיון מוכרחת להיות שם, אם לא תהיה שם, אין כניסה לבניין. אומר הרב לוגסי, וואי וואי וואי, הבניין של המשיח זה כמו בניין גדול. בהתחלה יהיה אדריכלים, תנאים, אמוראים, סבוראים, גאונים, ראשונים, אחרונים. חבר'ה, אנחנו החברת ניקיון, השתבח שמו לעד, אנחנו השחל העונין, אנחנו כל הבלגן שם. אנחנו מנקים את הכל, כל הבא, אנחנו עקבת הדמשיכה, כן? מי שטובל במקווה יודע מה אני מדבר. ברגליים, בדרך כלל במקווה, אתה הולך עם כפכפים, אתה כבר מרגיש, כן, שבוסין שפיסין טרטין, זה אקזמה, מתחיל אקזמה, ומתחיל זה. הרגליים תמיד יש שם, או אקזמה, או ששק, אלה שזה, אתה יודע, אבן שיוב, זכוכית, בלגן, יש שם חבל הזמן. למה? רגל, היא סוחבת את כל הגוף. אנחנו העקב, אנחנו הכי גדול, אנחנו חברת ניקיון, חבר'ה. לכן, גם אנחנו קשורים למשיח. מה זאת אומרת? אנחנו עוברים, רבי אהרון רטה כותב בספר תורת הקודש, שהדור האחרון יקבל שליש מהייסורים של כל הדורות. שמעת מה אמרתי, חבר'ה? שהדור האחרון יקבל שליש מהייסורים של כל הדורות. זאת אומרת, אם כל הדורות, מבריאת העולם ועד היום, צריכים לקבל מינון של ייסורים, אנחנו שליש כנגד כולם, ורואים את זה. הוא אומר, לכן רואים שיש בעיות נפשיות. חבר'ה, העניין של בעיות נפשיות לא היה לפני כמה זמן. הגמרא אומרת, הגמרא בסרט חגיגה שהם דפקים לעמוד ב', איזה הוא שותה, כן, איזה הוא שותה. בדור שלנו אתה שואל, איזה הוא נורמלי, אחי? יש מישהו נורמלי כאן? נמצא במשפחה, אתה יודע, אתה לא יודע מי יותר מקבל קצבה מהשני. חבל, אתה אומר, מה קורה כאן? ריבונו של עולם, מה קורה? למה? המצב קשה. בגלל שהתיקון של העולם צריך להזדרז, מה שנקרא. צריך לזרז את התיקון של העולם. חמש שתיקון של העולם צריך להזדרז, לכן מביאים בעיות נפשיות. שבן אדם בר מנין כואב לו הנפש, שמשמור ויציל, כן? אז כל הגוף כואב לו. דאגות, ופחדים, ויש כאלה חרדות, ויש כאלה, כל התשובות נכונות, שמשמור ויציל, ומסובל, וכולי, ואומרים לו, יש לך הכל, יש לך הכל, יש לך אישה, יש לך ילדים.
ילדים, מה קרה? לא יודע, אין לי חשק לחיות, לא יודע מה קרה. כל זה, עקבתא דמשיחא. זה נקרא העקביים של הדור האחרון. זה הדברים הקשים יותר. לכן, מוריי ורבותיי, אנחנו צריכים לדעת איך מטפלים בעניין. איך מטפלים בזה, איך מטפלים בזה. והנה אני מתחיל בסייעתא דשמיא. סיפור ששמעתם אותו כבר למעלה מ-2,000 פעם. היום רק קמצא ובר קמצא. אני לא אספר לכם את הסיפור, אני סומך על כולם שיודעים את הסיפור של קמצא ובר קמצא. אבל אני אשאל שאלה, שאלה ידועה ושאלה חזקה. אני אתן לכם שתי חידושים לפחות שלא אמרנו אותם בשנים שעברו. והמסר כמובן, מה לעבוד, חבר'ה, שניצא מכאן היום, אתם יודעים, היום, כן, בדרך כלל בצומות, אני מאוד אוהב לדבר עם הקהל על האוכל, מאוד על האוכל, כן, אני רואה על האוכל, על לימונדה טובה, על אזרוג על הכחם שיוצא מהתנור, איזה בורקס ככה חלבי שיוצא, ואתה רואה את הגבינה ככה נשפחת, אני רואה את החבר'ה כאילו, ככה, את החבר'ה ככה, ואז אני אומר, שבח חביבי, עדיין לחבר'ה בעולם עשייה, עדיין בית המקדש לא כזה מעניין אותם, כן? אבל בכל אופן, אני יודע, כולנו בני אדם, כולנו בני איש אחד אנחנו, אבל קצת, מה שנקרא, להרים את הרף, להרים טיפה את הרמה, אז הנה מתחיל רבו ישראל קמצא, ובר קמצא לך בבית. טוב, הגמרא מספרת אותו אחד שהיה לו אוהב קמצא, ושונא בר דבבה, בר קמצא, כן? אוהב קמצא, שונא בר קמצא. טוב, רבו ישראל, מה הפשט? מה זה קמצא? קמצא זה שם של קמצן, כן? אומרים שאדם ש... אומרים ש... משתדל ככה היום לסנן בדיחות שלא יהיה כזה... קשה לי לדרוש בלילה שבת, אתם יודעים, כן? עולה לי הרבה זה, כן? אבל איך קמצן באנגלית קורא לבן שלו? קמצן, בוא, קמצן, בוא, כאילו קמצן, בוא, קמצן, בוא, קמצן, בוא אליי. בקיצור, רבותיי, אז ככה זה עובד, כן? זה עובד שבן אדם, כן? קמצא, קמצא השם של קמצן, קמצן. תגיד לי, מי קורא לבן אדם קמצן? זה השם של הבן אדם, מה פשוט? מה? אז מה תגיד לי, לא, יש איזה שם אחר, כן, יש איזה פירוש אחר בקמצא בארמית, אבל רבותיי, יש פה פשט יפה יפה. פשט יפה, אתם יודעים, בסידור, יש תפילת 18. תפילת 18, כן, מי שקצת שם לב בשם, בשם השם, זה כל הזמן משתנה, כן? אתם רואים? למשל, השם הזה, בפתח. אחרי זה, השם השני, כן? בצרה. אחרי זה, שם הזה, קמץ, כן? האלה, כדר, קמץ. כל השמות, מי יודע מה זה? ספירות, כן? שהשם השם משתנה, י' כ' ו' כ', יש, הרמח"ל כותב בספר ק' ל' ב' פתחים לרמח"ל, הוא אומר שיש עין ב' שמות הרי, כן? יש עין ב' שמות. ויש הוויה אחת, הוויה שהיא גדולה, וזה מחולק. הוויה במילוי אין, הוויה במילוי, כן, אב, סג, מה, בן, כל ההוויות, ויש שם השם שהוא, כמו שאומרים בראש חודש, שימו לב, יוד, וו, קי, וו, כן, דברים כאלה שמשתנים. מה זה? זה כל זה צירופי שמות הקודש, לפי הנשמות. יש בן אדם, הוא אש, אתה מדבר איתו, הבן אדם אש, אפשר לראות את זה אצל בעלי תשובה הרבה. חביבי, אמנם הוא חזר בתשובה, אבל אחי, הוא גם חזר במונית. וואו, אתה מדבר איתו, אתה שומע אש, אתה מרגיש את האש. זה הנשמה שלו מהגבורה. הוא צריך לעבוד את השם בגבורה. הוא צריך ללכת, לחזק את החבר'ה הצעירים, ללכת לגינות, לפרדסים, לחלק להם שם חובות, להגיד להם שדברי תורה, למה זה גבורות? זה אש. ויש אחד, רואה אותו כאילו, חננצ'ה כזה, חמוד כזה, עדין. כן, אומרים, אז בנים, לאן הוא הולך? לגיהנם. ובושת בנים, לאן הוא הולך? לגן עדן, כן, אז פעם הרב שך אמר, מי זקת הרבים? אמרו לו, כבוד הרב, למה אתה לא נותן לאברכים הרבה זקות הרבים ובעלי תשובה, אתה שולח אותם ישר זקות הרבים? אחרי שנתיים, שלוש, הם חזרו בתשובה, כבר הולכים זקות הרבים. אמר להם, פשוט מאוד. אמר, אז פנים, בעלי תשובה, הם כבר יודעים מה זה עזות פנים. הם היו בצד השני, אז יש להם את הכוח, את עזות פנים. אז לכן, אז פנים, שלח אותו לחבר'ה לגיהנום, שלח אותו לגינות, לפרדסים, שלח אותו לגיהנום. הם יודעים להסתדר עם החבר'ה מהגיהנום שם, כן? אז פנים, שלח אותו לגיהנום. אבל בושת פנים, אחד שהיה כל החיים בבית מדרש, תשאיר אותו בגן עדן, מה אתה צריך לזרוק אותו לסיכוי רבים, כן? תשאיר אותו בגן עדן, אז פנים, שחי גיהנום, בושת פנים, מועדי, שישאר בגן עדן. זה ככה אמר הרב שך. בקיצור, אני ממשיך על החבר'ה, שימו לב טוב. אז שם השם, שם השם משתנה לפי השמות, לפי הניקוד. לפי הניקוד משתנה שם השם. כל פעם משתנה הניקוד לפי שם השם. טוב, רבותיי, הכי גבוה מה זה? הכי גבוה זה כתר. מה הניקוד של הכתר? קמץ. קמץ זה רומז לכתר, רבדני שקר, זה רומז לקדוש ברוך הוא, כביכול מעל כולם. זה רומז, הקמץ רומז לקדוש ברוך הוא. עכשיו תראו איזה יופי, הגמרא מסתדרת יפה. הרי חבר'ה, למה נכה בבית? למה נכה בית המקדש השני לפחות? למה נכה בית המקדש השני? למה? אומרת הגמרא יומתת, אומרת הגמרא שהיה להם שנאת חינם, שהיו אוהבים את הממון ושונאים זה את זה, היו אוהבים את הממון, אבל שונאים זה את זה. אומרת הגמרא, ההוא גברא, זאת אומרת אותו אחד, אותו בעל הבית, דאבי לרחים קמצא. מי זה קמצא? הוא מאוד אוהב את אלוקים. מה אמרנו קמצא? קמצא זה קמץ, ניקוד קמץ. ניקוד קמץ מה זה? כתר. מי זה כתר? כתר זה אלוקים. ההוא גברא, דאבי לרחים, איי איי איי, היה לו אהבה למי? אהבה לקדוש ברוך הוא לקמצא. אבל מה? הוא שונא את מי?
הוא שונא את מי? הוא שונא את מי? את בן קמצא. איי, איי, איי. יש הרבה אנשים כאלה היום. חולה על הקדוש ברוך הוא, אין על המלך, אבל הוא כל היום רב עם אנשים. רח עם קמצא, אוהב את הקמץ, את אלוקים, אבל שונא את הבן של קמצא, שונא את הילדים של בורא עולם, שונא את הילדים של השם, וואי, וואי, וואי. לכן נחרב הבית, בית המקדש נחרב, בגלל שהיה שנאת חינם. אמנם אוהבים את השם, חבל על הזמן, אבל שונאים את הבן שלו, אוי ואבוי, עד כאן. רבותיי, עד כאן. אבל השאלה הגדולה שנשאלת, שאלה שנשאלת בגאון, שאלה שנשאלת בגאון. כולם יודעים את השאלה הזאת. למה השם קמצא? מסכן קמצא הוא האוהב. למה קמצא השם? מה היה השמה של קמצא? נו, אתם זוכרים תירוצים על זה? מה השם קמצא? נו, תגידו לי תירוצים, מה השם קמצא? בא קמצא, עשה את הבלגן. קמצא מסכן, לא הסבינו אותו. לא מספיק, לא הסבינו אותו, אתה כותב שבגלל הוא נחרב הבית? מה אומרת, כן? הקמצא והקמצא נחרב הבית. קמצא מסכן, מה הוא עשה? הוא לא עשה שום דבר, גם לא הסבינו אותו, וגם אתה רושם אותו בגמרא שנחרב הבית בגללו? מה נסגר? תשובה? נו, תשובה ידועה, חבר, תשובה מפורסמת. יפה, תשובה מפורסמת, לא הסבינו אותך, למה אתה לא מגיע? לא הסבינו אותך, למה אתה אומר? מה אתה כזה אגואיסט? לא הסבינו אותך. אני שידוד המרוקאית, שהזמנתי אותה לאחד האירועים שלי, שמתי לה את המעטפה של ההזמנה בדואר. בדואר. אצל המרוקאים, תעשה להם בדואר, זה כאילו עברת על עשרת הדיברות. היא התקשרה אליי, מה אני לא מבינה? מה אני כלבה? לא מבינה, אה? אמרתי, אתה יודע, מה אני יכול לעשות שהיא מלא? היא אומרת, לא, זה לא יפה בכלל, אתה צריך להגיע, נשתה איזה קפה, נאכל עוגה. אמרתי, אתה יודע, יש לי 1,000 מוזמנים, 1,000 קפה, 1,000 עוגה, מהברית אני מזמין עד הבר מצווה לא יספיק לי. לשבת עם 1,000 איש ככה על עוגה וקפה. לא, זה לא יפה, תן בידיים ככה, אז בנה, אני לא בא, לא בא. הלכתי עוד פעם, מועלת טוב, דפקתי בדלת, הבאתי קפה איתי, בוא נשתה קפה. לא יודע, סליחה, לא התכוונתי, וואי וואי, נפגעה, היא לקחה את זה קשה. רבותיי, בסדר, זה ידעו, מה אתה רוצה, אבל רבותיי, מה אפשר לעשות? כן, לא יזמין אותך, תזרום, יאללה, תזרום, לא, לא קראו לי, לא, מחפש כבוד. סיפרתי פעם, יש אחד אצלנו בבני ברק, יש אחד אצלנו בבני ברק, הוא אברך ירא שמיים, חבל הזמן. יום אחד אני פוגש את אבא שלו בסופר, אני אומר לו, בוא, יש לך בן צדיק, חבל הזמן. איזה בן יש לך? פשש, צדיק יסוד עולם. אבל איזה צדיק זה? רשע מרושע הבן שלי. אמרתי, יש לך אברך, צדיק? אמר, צדיק, לא מתבייש, לא מתבייש. אמרתי לו, מה הוא עשה לך? הוא כזה מתוק. הוא אומר, כן, הוא נראה צדיק. הוא אומר, יש לו 7 ילדים, פעם אחת הוא לא שיב אותי סנדק. פעם אחת לא שיב סנדק. אמרתי, שמע, באמת זה לא מתאים. באמת, מה, ב7 ילדים פעם אחת לא שיב אותי סנדק? אומר, הביא רק את הרב שלו, את הרב שלו, לא מתבייש? רבותיי, אני לא האמנתי כל כך שזה יכול להיות, כי אני מכיר את החבר שלי, והוא גם מכיר את ההשקפה, אנחנו יודעים, יש את השו"ת שחיברתי, יש בליבי, יש איזו תשובה. שם הבאתי גם מורי ורבי רב חיים רבי, שגם אבא חילוני מחלל שבת, אפילו אבא שלך בקפלן, צועק, בושה, בושה, תן לו סנדק, תן לו, סנדק, יהיה ילד עם לפידים, זורק לפידים, זורק צמיגים, יהיה לך ילד חבל על הזמן, תן לו, בקיצור, למה? זה אבא, גידל אותך, מה אפשר לעשות? לכבד כיבוד אב ואם זה דאורייתא. להביא רב זה סגולה. מה עדיף, דאורייתא לקיים מצווה מהתורה או להביא סגולה? נכון שהרב יצחק יוסף כותב בספר שלו שעדיף להביא לא מי שמחלל שבת וכולי, אבל זה עדיף, כן? מורי ורבי הרב חיים היה אומר, חברים וחברים יקרים, כיבוד אב ואם. הרב חיים אומר, תגיד לאבא שלך, אבא, היום אתה לא חילוני, היום אתה דתי, היום אתה מזבח, אתה קורבן, לך למקווה, תלמד תורה, תניח תפילין. תחזק אותו! תחזק אותו, וואי וואי, תראה לו, תכניס אותו לעניינים, ככה היה אומר. טוב, בקיצור, אמרתי לאבא שלך, מקווה לך בריכת גורדון, אבל לא משנה, כן, בכל אופן, מה שלא יצחק עליו, בקיצור, אתה יודע, לא תמיד זה עובד, אבל בכל אופן, תקרב את אבא שלך. אני, עכשיו, בפרט שאבא שלו פה דתי, אבא שלו לא חי, אבא שלו כיפה שחורה, יש לו טלטלים של איזר אשדות, אבל כיפה שחורה. הלכתי אליו, אמרתי לו, רבנו, סליחה שאני, לאברך, סליחה שאני קרבונה לך, ראיתי את אבא שלך בסופר, והוא כועס עליך. הוא אומר, כן, הוא לא מדבר איתי המון זמן, אתה יודע כמה, הוא לא מדבר איתי. כמה שבת שלום הוא מנתק לי. אמרתי לו, לא, הוא טוען שיש לך 7 ילדים, ופעם אחת לא נתת לו סנדק. הוא אומר לי, תגיד לי, הרב גלזר, מה אתה רציני? זה מה שהוא אמר לך? אמרתי לו, כן. הוא אומר, הרב גלזר, חבל שלא הקלטתי, אני כל פעם שיש לי בן, בא, אבא תשב סנדק, אבא תשב סנדק. הוא אומר, לא, לא יושב. מה הוא רוצה? קיצור, אני שמעתי זה, תשמע, או שאני מטומטם, או שאבא מטומטם, או שאברך מטומטם, או שכל התשובות נכונות. תגיד לי, מה נסגר? תגיד לי, מה הולך כאן? כן, הלכתי בחזרה לאבא. אמרת, תגיד לי, חתיכה איתך נחונדול, יפחוש בן שלולית, יתוש נטוש. אמרת, תגיד לי רגע, זה לשון על שך. תגיד לי רגע, הבן שלך אומר, הוא ביקש? הוא אומר, כן, הוא ביקש, אבל הוא לא התחנן. איי, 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 תראה מה זה כבוד, איי, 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 איי. הקינה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אורגיון מבין לה, הקינה זה מגיל 0 עד גיל 20.
התאווה בדרך כלל מגיל 20 עד גיל 45-50. והכבוד זה עד סוף החיים ככבוד. מגיע לגיל 50, אדם מתחיל עם הנכדים, לא כיבדו אותי, נפגע, לוקח פנדל, הולך שבעה, לא מדבר, כמו ילדה קטנה, אולי אתה רוצה איזה טיטול של פמפרס, אחי, ככה יהיה כוח ספיגה רציני, ככה עם כל הבכי שאתה בוכה, מה דעתך? וואי, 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 שם ירחם. שם ירחם, מוריי ורבותיי, זה היום ונורא, איפה עסוק אדם בלי תורה? וואי, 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 וואי. לכן מוריי ורבותיי, נחרב הבית, אהוב גברה, שהיה לו אוהב קמצא, אוהב את השם, אבל שונא את מי? את בר קמצא, ועל זה מה קרה? זה נחרב הבית, זה תירוץ יפה, חדש, הרב דני שיקר, קמצא בר קמצא, אותה בואי שהוא תירוץ יפה יפה, משהו מהמהר"ל מפראג. אבל לפני כן, כמו שאתם אוהבים הקדמה, וכמו שאני אוהב הקדמה, אני אעשה את זה כמה שפחות מצחיק, כי אני לא עושה בשעה באב צחוקים בדרך כלל, רק מה שמתפלק, הגיצור אני משתדל מאוד, אבל שימו לב חבר'ה, שימו לב, ילד גודל. אתם יודעים, ילדים שהם קטנים מתוקים. למה אלוקים עשה אותם מתוקים? כי הם קמים בלילה ומצבנים את האבא, ושאבא לא יזרוק את המחלון ולא האמא, לכן יש להם איזה תירושוק ומתיקות. כן, אתה ככה נרגע וחמוד, ככה כתוב בספרים. רב חיים פעם שאלו את רב חיים, למה ילדים חמודים? למה ילדים קטנים הם מתוקים? אז רב חיים אמר שהם לא יודעים לשקר. הם לא יודעים לשקר? כן, ילדים לא יודעים לשקר. אתם יודעים לספר שהייתי ילד, התקשרה איזה אחת חופרת עכשיו בזמני, שהייתי ילד, לא היה שיחה מזוהה או דברים כאלה. התקשרה איזה אחת לאמא שלי, והיא הייתה חופרת, מה זה חופרת? חבל על הזמן, חופרת, קודחת, זורה, טוחנת, בוררת ומרקדת. היא הייתה שם ירחם, לא מפסיקה לדבר, אתה יודע, זה הסוג האנשים שראית אותו ברחוב, אמרת לו שלום, הלך 20 דקות מהחיים. אתה מכיר את הקטע הזה? רק אמרת לו שלום, תוריד 20 דקות מהחיים. זהו, נגמר. בקיצור, היא התקשרה, ואמא שלי ידעה שהייתה תופרת, מתאים לי, במידות גדולות זה היה, היא הייתה עובדת שם, והרבה עבודה, היא עבדה מהבית. יום אחד היה טלפון, אמא שלי עבדת, ליאור, בוא לפה, ליאור, תענה, תגיד שאני לא בבית. אם תשמע קול של אישה, תגיד אני לא בבית. טוב, באמת, זה היא הייתה, שלום, איפה אמא? אמרתי, אמא לא בבית. אמא לא בבית, טוב חמודי. מתי אמא תחזור? לא יודע, אתה לא יודע? רגע, מי כן בבית? אמרתי, אחותי, ליזי. היא אומרת, כן, רגע, בת כמה אחותך? אמרתי, רגע, אני אשאל את אמא שלי. אמא, בת כמה ליזי? חבל עוד מה, כן. תבין, אז אני אומר, הניתוח הצליח, אבל החולה נפטר. כן, הניתוח הצליח. רגע, החולה קרה לו משהו, כן. ילד לא יודע לשקר. ילד לא יודע לשקר. היום אולי כן, נראה לי, שהילדים הם כן יודעים לשקר, כן? אבל בדרך כלל, אתה יודע, ילד לא יודע לשקר, כן? מה עשית? אתה לקחת את זה? לא, בדרך כלל יודעים ששעונים בניגון זה שקר, כן? אתה לקחת את מה שהיה שם על השולחן? לא. לא, זה כאילו כן, כאילו זה לא, כן, לא, תרצח. זה טעמים מיליונים, בדרך כלל שעונים לך בניגון, דע לך זה שקר, בדרך כלל. אל תיקחו אותי ב-100%, אבל 99%. שעונה לך מישהו בניגון, דע לך, בן אדם הזה אומן השקרנות, כן? הביא את השקר בניגונים, הוא הולך רק ישר, אך ורק ישר, הוא לא, רק ישר הוא הולך. טוב, עד כאן, זה פלאי הדברים, ילד לא יודע שקר, זה ילדים קטנים שלהם טהרה. פתאום הילד גודל, כמו שאתם יודעים, ומקבל קול של גיל ההתבגרות, כאילו אכל קולורבי עם חולות. אתה יודע, הוא מדבר איתך כבר בגובה העיניים, בפרט עם הגבר בכלל, עם האבא, הוא נמוך, והילד יצא על האחים של האמא, כן? רוצה לבדוק אישה, זה יישא אישה לבדוק באחיותיה, כן? כן, למה? שתבדוק שיש שם איזה עמוד חשמל, כן? אם אתה לא עמוד חשמל והבן אדם, תבדוק מה קורה שם, כן? חוץ למידות, תראה את הממדים. כי בדרך כלל האחים יוצאים, בדרך כלל הילדים יוצאים על האחים של האמא, בדרך כלל. לכן לבדוק, היום אומרים שזה אחרת, הסטייפלר היה אומר שהיום יש תלמוד התורה ויש סמינרים, אז גם אם אח של אשתך מככב ב-28, אתה יודע, בתור יש לו תואר BA, בוגר ברבנל, לא כזה נורא, כי אם היא למדה בסמינר, אז היא לא קיבלה מאחיה. טוב, מדברים על זה הרבה, אבל בכל אופן, לא שמה שלא יהיה. אני רוצה לבדוק אישה, כן, לישא אישה, יבדוק באחיה. הנה מוריי ורבותיי, טוב, גדל הילד, ויגדל הילד, ויהי גמל, ויש גורסים, ויהי גמל, נהיה ענק, השתבח שמולד, טוב? נהיה גמל, אתה לא יכול לדבר איתו, הוא מסתכל עליך בעיניים, מה אבא, מה קרה, מה יש, מה קרה, מה יש, מה הבעיה? מה זה מה יש, מה הבעיה? מה זה מה יש, מה הבעיה? אני תמיד מספר, כשאני הייתי ילד, היה הכנסת ספר תורה אצל סבא שלי בבית. הייתי ילד בן 10, למשפחת מרוקאים מצד האמא. הם שמו שם כיבוד ועניינים כאלה, ואתם יודעים, שמו גם שהמרוקאים שלא רוצים שהילדים ייגעו בשולחן. אסור לגעת בשולחן של המבוגרים, זה איסור דורייתא. ולכן הם שמו לילדים שולחן משלהם. אני בתור ילד, בטעות לא שמתי לב, עליתי למזבח, לשולחן של המבוגרים. זה שם המזבח, שם מקריבים קורבנות. עליתי למזבח, ובטעות לקחתי שם חופן של שקדים, מה זה? פתאום אני מרגיש שהיד לא חוזרת לי למקום. לקחתי שקדים בתור ילד בן 10, היד לא חוזרת לי למקום. עכשיו, אף אחד לא נוגע לי, משהו מיסטי תופס לי את הידיים בשקדים. נסה להבין מי תופס לי כאן את היד, השמדה עם מלך השדים. מה קרה כאן? אני מרים את העיניים, רואה את אמא שלי וזה ארבע מאחיותיה, מסתכלות עליי ככה.
בושה וכלימה. חבר'ה, אני עד היום, יש לי סיוט בשקדים. אני עד היום לוקח שקדים, מסתכל שאין איזה מרוקאית בסביבה, ורק אז אני לוקח את השקדים. נהיה לי סיוט מהשקדים. זה היה יותר איזה פחד, היה לי ילד אז, מאימא שלו. היום, אתה הולך עם ילד שלך למסעדה, דוחף לך עדיין לצ'יפס. והיא מסתכל עליו ואומר, יש בעיות? מישהו כאן עצבני? אני מרגיש באנרגיות שליליות, ודש, חוצבן. מכניס ידיים לצלחת של אבא, מה? מה, אתה כזה רעב, אבא? זה דיאטה. וואי, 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 וואי. חבר'ה, תגידו לי, רבונו של עולם, מאיפה העזות הזאת? מאיפה, וואי, וואי, וואי. מאיפה העזות? אתה משתגע, לפעמים אתה שומע את הילד, עכשיו, אבא, זה עוד יותר קל. כי אבא, אתם יודעים, אבא זה שנכנס אב, ממעטים בשמחה. בדרך כלל שאבא מגיע, אבא יותר את זה. למה? כי הגבר הוא יותר ענייני, לכן הילדים פחדים. אחד מהדברים הכי חזקים בחינוך הילדים זה להשתדל מאוד, בלי הרבה הסברים. בלי הרבה הסברים. למה? ככה, יש לכוח. למה? ככה. יש דברים שצריכים להסביר להם, אבל לא במי... אבא ביקש, תעשה. לא, אבא, אני רוצה להבין. תגיד לי מה אני יודע עכשיו, שייקספיר? רוצה להבין? אבא אמר, נגמר. אחר כך נסביר לך, אם אני ארצה. ילד צריך לדעת שאבא מסביר, טוב, זה אחד מהשיטות הידועות. וגם כשאתה רוצה לבקש מהילד משהו, לא בעצבים, אבל בטון ברור. תביא בבקשה זה, סדר בבקשה את החדר שלך. היא אישה לא יכולה לעשות את זה. אישה לא מסדר את החדר. היא אומרת, למה החדר הפוך? לא יכולה כאן, תראה, מה אתה מגיע? היא בוכה, היא לא עושה כלום. היא לא מסוגלת לעצור סגור בעיניים פעם אחת. סדר את הצחרת שלך מיד. היא לא יכולה. היא יכולה, גבר, הוא נותן הוראות. 5 דקות החדר הכי, באתי אם לא זה, כל מה שעל הרצפה, בארון שלך. עם ריבוב, יפה. לא צריך לעשות ככה, אבל צריך להגיד. יש טוב, אני, יש לך 7 דקות, עושים פה לשטוף, יש לך 7 דקות להגיד את החדר שלך. הורה, יפה, ברורה, הסדר את החדר שלך, קום בקשה תרים את הכוס, קום בקשה תפנה צדיק, קום, יפה, כן, כן, אבל זה חלק מהחינוך של הילד, שהוא מביא שאבא אומר, נגמר. אמא לא יכולה, אין לה את זה, אין לה את זה, אין לה את זה. נו באמת, חמודי, תעשי לי טובה, תיקח את זה, אני יכולה, אני לא מרגישה טוב, הרגליים שלי לא נושמת, היא תמיד ישר בוכה, ההיסטוריה שלה, עד אישה, גם התחתנתי עם אבא שלך, החונדול הזה, הרסתי את החיים, תיקח את הכוס מתחננת. תגיד, מה הקשר, כל ההיסטוריה שלך עכשיו? אישה תמיד, אתה יודע, כל שאלה זה קורות חיים, תמיד יש קורות חיים. מה זה, מה אני עוברת, מה אני סובלת? אתה מספר לה, הוא נפטר, כן, מה, הוא סבל יותר ממני, אני חיה וסובל יותר ממני. תמיד אישה, כן, אתה לא חושב על שום אסון, כי האסון הכי גדול שיש, כן? היא לא מכירה אסון יותר גדול ממנה, כן? והוא רשם. רבותיי, אישה קשה לה. אישה קשה לה, החלטיות. קשה לה, היא לא יכולה, היא לא מסוגלת. החלטיות קשה לה. כן, לכן גם הדיבורים, שימו לב, זה לאישה זה בחיים לא ממוקד. היא מספרת לך מה שקרה היום, מתחילה מאתמול, היא לא יכולה להתחיל מהיום. היא מתחילה, והסיבום נמתח, ומה היה, ואני אוהבת את זה, וכן, וזה, והלכתי לשם, היא רוצה לספר לך שהיא קיבלה דוח. וואו, קמתי בבוקר, וואי, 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 לקחתי את המים שאני אוהבת לרכב, שמתי, רגיל, אתה יודע, רגיל, שמתי שירים, רגיל, אני אוהבת שירים, יש שם שירים, כל מיני שירים, יש שם כל מיני תוכניות. גברת, היא רוצה לספר לך שבשתיים בצהריים היא קיבלה דוח, והיא מספרת לך משש בבוקר שהיא קמה, מה קרה לה בפילאטיס. אתה אומר, ריבונו של עולם, מה נסגר איתך? זה אישה, קשה לה להתמקד, ולכן אישה, קשה לה מאוד לשלוט על הילדים. למה? כי היא לא ממוקדת. אבל הגבר בדרך כלל ממוקד, הוא ממוקד. עכשיו, אחד מהדברים שהגבר משתגע, שהוא שומע איך הילדים מתחצבים לאמא. אומר, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? מה הולך? עכשיו, מה קורה? האישה, אמנם היא לא ממוקדת והיא חלשה, היא חלשה לילדים. אבל כשהיא מגיעה אליך... פתאום איזה אנרגיות, פתאום נגמר לה כל הרכרוכיות, נעלם לה טוב לב, איך התחלב, תגידי לי, איך ריבונו של עולם, איך? איך מאחברוש נהיה חשברוש, איך ריבונו של עולם, איך? זה אישה, יש לה כוח, איזה עוצמות, איזה אנרגיות, פתאום מדברת רעות, טק, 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 יותר מדרשן, היא עולה לקצב הדיביות, אמר פלאדר, טטטה, פום פם, פום פם, פום פם, איזה 20 דקות היא טוחנת אותך, ואז היא אומר, עזוב, עדיף שאני לא אדבר, אחרי 20 דקות, עזוב, עדיף שאני לא אדבר, עדיף שאני אני שולב תחת הבא בכלל, וואי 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 וואי. לא יומן כי סופר. ומסתכל לבחור, האבא אומר, ריבונו של עולם, תגיד לי מה, בונה, בונה, מה עשית אותך סמרטוט? ואת באה עליי, את באה עליי. אתה אומר, ריבונו של עולם, אתה יודע, בוא נעזוב שתי אחת, זה לא שיעור השלום בית פה. אני רוצה להתמקד בילדים, גם זה לא חינוך ילדים, זה משהו על החורבן. חבר'ה, מי נתן לילדים את האומץ הזה שיש להם היום? מי? מי? מי נתן? איך ילד בוכן? עכשיו, לא מדבר עכשיו על בתים של זה. בתים טובים. אבא לעניין, לומד תורה, מתפלל נורמלי, יש לו שיעורי תורה קבועים, האמא גם צנועה, הכל בסדר. פתאום בא לך איזה ילד עם תסרוקת של אדמו"ר מקלמנטינה. מכנסיים צמודות שהוא לא יכול ללכת, הוא רק קופץ ככה, חבל על הזמן. אתה יודע, הוא הולך כמו איזה פסטל בבר, הוא מסתובב לך, חבל על הזמן. הוא נראה כמו איזה סיגריה שעטפו אותה בנייר גומי. דבר! מביע דעות!
הוא יכול להגיד, אמא, למה אבא עושה ככה בבית? יושב על הספה. למה אבא לא עושה כלום? למה אבא לא עוזר לך? חוצפן, יו, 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 יו. מי נתן לה את האום? מאיפה זה הגיע? מאיפה זה הגיע? וואי, וואי, תקשיבו טוב, רבי ישראל, תקשיבו טוב. תקשיבו טוב. יש סיפור ידוע. וואו, מספרים את זה בכל מיני וריאנטים. אני אספר לכם את זה, מה שקשור כאן אצלנו לחורבן. היה מפעל אחד. מפעל אחד שכל יום, כל יום המפעל, היו מגיעים להישגים, פגזים באוויר, הזמנות, עניינים. כל יום המחזור של יום, כל יום הגלגל של אותו יום, היה מביא למפעל בשקט 120 אלף שקל. כל יום. החבר'ה שם היו מקבלים כסף בשפע. בא למפעל, רואה שהכל פרקטי, חי, נושם, אש. כל יום 120 אלף שקל. כל אחד יתכנן לעצמו, גם אם יש פועלים, וגם אם יש ארוחת צהריים לפועלים, וגם אם יש ארוחת ערב לפועלים, ארוחת בוקר, וספא, וג'קוזי, וים המלח. וכל זה נשאר לו, בוא נגיד, 20 אלף שקל לכיס. יפה, כל יום, יומית 20 אלף שקל. זה ברכה, זה ברכה. בקיצור, אבותיי, יום אחד הוא רואה שיש ירידות, יורד. הוא לא מבין מה קורה. הכל תקתק אותו דבר. כולם עובדים. כולם אותו דבר. אתה אומר, ריבונו של עולם, תגיד לי, מה קורה? תגיד לי, מה קורה כאן? הוא משתגע, הוא לא מבין מה קורה. וואי ורבותיי, אמר לו אחד, חכם, תשמע טוב. אם יש כאן משהו, אם יש פה משהו, אז כנראה יש לך איזה מישהו כאן שעושה מרמרה. ווזי דשפיצין נטרחתין דמרמרה, אתם יודעים איזה מרמרה? איזה אחד שעושה כאן אווירה לא נעימה. שיש אווירה לא נעימה, בן אדם לא מייצר. אווירה לא נעימה. אומר, אווירה לא נעימה, מה, נותן הכל בשפע, אוכל בשפע. כן, אתם יודעים, היום סיפר לי זיהודי שעובד בהייטק. הוא אומר לי שעשו להם פעם איזו הורדה, הוא אמר, ושהם עשו ככה ישיבת צוות עם כל המנהלים, אמרו, נוריד בהכל, באוכל לא מורידים. למה? כי ברגע שיש אוכל טוב, אומרים שהעובד יש לו אווירה טובה. שאנשים קיים בבוקר, מה נאכל לצהריים? הם חושבים תמיד על ארוחה. זה נותן האוכל, הגמרא אומרת, גדולה לגימה שמקרבת הרחוקים. זה נותן להם אווירה טובה. שיש אוכל, וואה, זה נותן אווירה טובה. יש רמה כזה, הרמה באור החיים, הרמה אומר בסימן קכ"ח, שבדרך כלל אין ברכת כהנים בחוץ לארץ, עושים ברכת כהנים. מתי כן עושים ברכת כהנים בחוץ לארץ? מתי? רק ביום הכיפורים וביום טוב. למה? כי כל השנה לא שרויים בשמחה. יום הכיפורים יש בו שמחה שמכילת העבירות. הגמרא במסכת תענית דף כ"ט שאין שמחה כמו יום הכיפורים שיש בזה מכילת העבירות. ובשאר החגים, מה השמחה? אז כתוב שם בגלל שיש אוכל טוב. שיש אוכל טוב, יש שם שפלוס, בואו, באס, כן, יש, יש משהו דברים טובים. אז בגלל שיש אוכל טוב, אז החבר'ה שמחים, זה כתוב בהלכה, זה לא, החבר'ה, למה עושים ברכת כהנים? כי צריכים להיות בשמחה. וביום טוב למה שמחים? כי יש אוכל טוב. היי, גם בשבת יש אוכל טוב, בסדר, זה כבר רגילים, צ'ון, דגים, קיגל, זה רגיל. אבל ביום טוב, אתה יודע, שם מתחילה לגוון, מתחילה לגוון, הבעל בא אחרי מוסף עם הטלית, הוא מרגיש שהוא בטמן, הוא אפלה, אף, חבל, למה? סוף סוף מגוונים פה את המאכלים, והבן אדם שמח, חבר'ה, זה לא מוסר, זה הלכה, מה שאמרתי לכם, זה הלכה, זה מעניין, אוכל עושה אווירה טובה. לכן אומרים שלמה אברהם אבינו הצליח להחזיר בתשובה יותר מנוח. נוח צעק, צעקות, איזה צעקות נוח נתן. חבר'ה מבול, גיבל, פי, רחמן הליצן, שיקצה, מלח מים, פי, קויפים, בשלדונה, קויפה, פי, זרוק נעליים, טיטולים. גם החזרו בתשובה אצל נוח, אפילו לא אחד. אברהם אבינו כמה החזיר בתשובה? את כולם. למה? הוא פתח שולחן. כשאתה פותח שולחן, אוהל, יש ככה, מה אתה? וכתוב שאברהם, אברהם היה מפנק יותר מכולם, למה? אברהם, מי שבאת, אני אשכנזי. כן, כתוב שאברהם עשה הכנסת אורחים, וגם איוב עשה הכנסת אורחים. איוב היה עושה, מגיע פרסי, מה אתה אוהב? אני גונדי. גונדי, בבקשה. אשתו, אשתו גברת, גונדי, בבקשה, בבא ג'ונה, מיני גונדי. מגיע בוחרי, מה רוצה? רוצה אשפולו. בבקשה, אשפולו, כן? מגיע תימני, מה זה? מרג. מרג. מה? מרג. מה זה מרג? מרג, נו, מרק, מרק, יפה, הבנתי, תביא לו מרק, כאילו, מרק, יפה, יפה, מרק, יפה, מגיע אשכנזי, מה אתה רוצה? לא נמלט, ריח, קרקר, ריח, כל אחד, לפי מה שהוא אוכל, כן, איוב היה נותן קרקרים לאשכנזים, וכיפילטה פיש לאשכנזים, וקיגי לאשכנזים, מגיע בוכרי, נותן לו אשבלור, מגיע גרוזיני, חצ'פורי זה גרוזיני או חצ'פורי? כן, חצ'פורי, זה לא... חצ'פורי, לא אגיד, חצ'פורי זה... חצ'פורי, זה צריך להיות בפלג הזה. זה סוג של מכות, בקטע הזה, כן. חצ'פורי, תן לו. קיצור, מגיע חצ'פורי, בקיצור, ומגיע כל עדה ועדה, נתן לו. אברהם, מה פתאום? אברהם היה מגיע לו עכשיו איזה מרוקאי. מה להביא לך? מה כפלה עלי, כמה מה אני אוכל? סכנה בקטנה? אמר לו, מה סכנה? בוא תדע מה שבלור.
תעזוב אותי בבוחרה, אם לי כוח לה... אברהם אבינו היה פותח אפיקים למרוקאים לעולם הבוחרה. בוא למסעדת בוחרה ברחובות, שב! שב! תתפנק! מגיע עכשיו תימני, מרגע. מה אמר? צא מהמרגעים שלך, צא מהצטגננות שלך, זכריו, היי! בוא, אני אתן לך, זכריה, אני אתן לך כפיל דפיל. לא ירדתי לעולם הזה בשביל הדבר הזה, לא. לא, לא יקום ולא יהיה, לא ולא. יש לך כזה, לא ולא. לא ולא. לא יהיה. טוב, הוא צודק, מה, אתה מוריד לו ברמה מה מרק לזה? אבל בוא, בוא תיתן, בוא תיתן באנטריקוט, אתה רוצה? תחזור אותי מהדברים האלה. זכריה, בחינם. טוב, תשים. אבל די, הוא שם. פתאום הוא מתענג. הוא יותר... אני יכול לקרוא למשפחה? כן. ציונה, תביא את חנוך, את דינון, בואו. משהו, משהו. התימנים מבסוט. וואי, התימנים מבסוט, חבר'ה, יוצא. אומר, תשמע, סיבכת אותי. מגיע, מגיע עכשיו פרסי. אמר, גונדי, שמבלולי, ז'מבון. מה ז'מבון, אחי? מה ז'מבון? טענת פעם סלבי של תימנים? בבא ג'ונם, עזוב אותי מתימנים, תימנים הם מספיק חוטים מה עושים לנו. הוא לא תירגע, גם אתם איראנים עושים בלגן, מה אתה עושה בלגן? בקיצור, נותן לה, פתאום נותן לתימני לכל אוכל של בוחרים, ופתאום נותן לבוחרי לכל אוכל של תימנים, ולאשכנזי בכלל נותן לו אוכל, סוף סוף. אברהם, איזה פינוקים. רבותיי, אברהם הצליח להחזיר בתשובה את כולם, למה? שיש פינוקים ויש אווירה טובה, אתה יכול להחזיר, יש לי חבר. אבל אדם, אתם יודעים, אני מגיע המון למדרשיות של בעלי תשובה. אז לפעמים אני מגיע עכשיו, בפרט בסוף שנה, הם עושים מסיבת גיבוש לצוותים. מסיבת גיבוש לצוותים. יש לי חבר, דרך אגב, הוא תימני, דרך אגב, חריף, וואי וואי, הוא חייש, איזה חוכמה אדיר. והוא, קיצור, ישבנו שם, ישבים שם, יש שם ליטאים, חסידים. עכשיו, הוא זכה מספר אחד, הוא הכניס הכי הרבה בחורי ישיבות בשנה, מבית ספר חילוני לישיבות. אז עשו לו כזה ערב, הוא קרא וכל זה, מתוק. ואז שאלתי אותו, תגיד לי, מה הסוד? הוא אומר, כל החבר'ה מביאים להם, אתה יודע, פיצות, מביאים להם, אתה יודע, בקטנה, פעם בשבוע, גלחים. הוא אומר, אצלי כל שיעור, יש על השולחן מלא דברים. אומר, בליל שישי אני אביא להם צ'ונט, עושה להם צ'ונט בליל שישי חמין. והם מדברים, ויושבים. אומר, אפילו בליל שישי אני מחזיק אתם משמונה בלילה עד אחד בלילה. יושבים, אומר, אם אני מתעייף, מביא חבר אחר, אווירה טובה, יושבים. אומר, כל מי שהיה אצלי במדרשייה, נכנס לישיבה. כל מי שהיה אצלי במדרשייה, נכנס לישיבה. למה? שיש אווירה טובה? אתה מחזיר בתשובה באווירה טובה? יש אווירה טובה. אני נמצא באיזה ארגון שנקרא ארגון צוהר של בלז, לא צוהר של הרפורמים. צוהר של בלז. הם, זה גם בנוי ככה על החדר, החלק הזה. הם גם, באמצע הדרשה, העובדיה, באמצע הדרשה, המרצה דורש ליבי בתור מרצה, זה מפריע מאוד. אתם יודעים שמפריע לי מאוד, אף שיש הפרעות בקהל. פתאום, אתה יודע, מאחורה, זורקים על הקהל, ממתקים. זורקים על הקהל, עכשיו נכנס חסיד, זה כמו זה סוג של בדיחה, נכנס חסיד, אתה יודע, חסידים הם גדולים. הוא נכנס, פתאום הוא גודל בזה ו... עכשיו, כל החליפה שלו מלא אקסלים. כל הגרביים, הוא זורק עליהם אקסלים על החבר'ה, זורק על החגר. זה חלק מה זה, מוציא לו עוד אקסל ועוד אקסל. עכשיו, אתה יודע, גוף של חסיד, זה שטח רציני, זה, אתה יודע, זה על הנייר, זה 200 דונם. ויש להם הצלחה, למה? שבן אדם מגיע באווירה טובה, אני תמיד אומר להם, במוצא שבת חבר'ה, שכל מי שיוצא שיעשה בדיקת סוכר, בדיקת זה, המצב לא נראה לי טוב מה שאכלתם פה כל השבת. כל השבת, מבטקים, כל השבת, חוץ מהסעודות. רבותיי, יש אווירה טובה, אנשים מגיעים, זה לא יום הגי סובר. ככה הצליח אברהם אבינו, הצליח להחזיר את כולם מתשובה, הוא הצליח להביא, וואי וואי וואי, אני חוזר חבר'ה, חוזר שוב פעם. אז אני שואל חבר'ה, העולם, הדור שלנו, הוא נהיה דור אחר לגמרי. שאתה שואל, מאיפה הגיעה החוצפה הזאת? ריבונו של עולם, איפה זה הגיע? שמדבר אבא, מדבר אבא עם ילד, והילד מסתכל לו בעיניים, אתה אומר, ריבונו של עולם, איך זה מגיע? מאיפה זה מגיע? חבר'ה, אבל עכשיו תענו לי אתם. בתור אנשים חכמים שיש לכם ניסיון חיים. שילד מתחצף לאבא שלו, מאיפה זה מגיע? מאבא? לפעמים אולי יכול להיות זה מאבא. מהבית? מבחוץ? מה הכוונה בחוץ? חברים, מה הכוונה חברים? שמה? מה קשור חברים שהוא מתחצף לאבא שלו? מה קשור חברים שהוא מתחצף לאבא שלו? מה, יש לו חברים שהוא מתחצף לאבא שלך? ובוא נגיד הוא לא רואה אותם. בוא נגיד, חברים שלו בלי אבא. הרגו את האבא מזמן. זה משמור. מה? אתה מבחינת התנהגות שלהם.
להם לא היה חינוך. נו, עוד, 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 חבר'ה, אתם רואים דברים יפים. קוראים לך רבינו, מה שם שלך? אליסף, זה מה שאמרת. חברים שלו, אצלנו זה נקרא בלשון ה... ביידיש, הרימו לו את הגבה, למי שיש גבה. אני אסביר. נקדו לו ביטחון עצמי. למה שיש בעיות בין הבעל לאישה? אומרים לאישה, תעשי הכל. אל תכי להורים שלך, למה? כי ברגע שתדלך להורים שלה, מה ייתנו לה? אפילו שלא ידברו על בעלה, ייתנו לה ביטחון עצמי מופרז. אין בעיה שאישה של הביטחון עצמי, זה מצוין, זה טוב. אנחנו לא חיים פה בגיסטאפו. כל אחד צריך להגיד מה שיש לו להגיד. אבל, שנותנים לבן אדם ביטחון עצמי מופרז, מרימים לו, מרימים לו, מרימים לו. וואי, וואי, אדם כזה, מוריי ורבותיי, בסוף יכול לעבור על כל היקר והקדוש. למה? כי הוא מקבל ביטחון עצמי במקום אחר. זאת אומרת, מי שבונה את הבן אדם למה שהוא, זה בעצם החבר הכי טוב שלו. החבר הכי טוב של הבן אדם, החברה שלו, איפה שנמצא, זה האנשים שבונים את הבן אדם. אלה האנשים האלה, הם בונים את האישיות של הבן אדם. למה? כי בדרך כלל... כי בדרך כלל, כל דבר שאדם חושב, אומר, הדבר הראשון שהוא חושב עליו איך אני אעשה ומה אני אעשה, הדבר הראשון זה הקרובים, זה החברים. בן אדם עובד קשה. בן אדם עובד קשה. הוא אומר לעצמו, אני עובד קשה, אבל לא נורא. אחרי זה נצא כזה לטיול עם החבר'ה, יהיה כיף. תמיד מה ש... לא, לא, בסדר. יש בזה? כן. כן. כן, לכאורה אפשר, כן. אם אפשר לנסות. רבותיי, אז בדרך כלל כל מי שעובד, כן, בחברה, מה שנקרא, חי חברה, אז אוטומטית. מרגע שאתה חי חברה, אז האנשים שמסביבך, אלה אנשי החברה, הם בונים אותך. הם נותנים לך את הביטחון העצמי, הם נותנים לך מה שנקרא את מי שאתה, הם בונים לך את האישיות שלך, וואי וואי וואי. רק זה התסרוקת שלי רק. פה אני אהוף. היי, רבו יסע, תקשיבו טוב, אחרי מה שאמרתי לכם עכשיו, אני שאלתי שאלה, חבר'ה. אני אשאל אתכם שאלה, תגידו לי, מי ישבו בסעודה שם? מי ישב שם בסעודה? אותו אדם, ההוא גברה, ההוא גברה, ישב בסעודה, ישב שם גם, מי ישבו שם? כל מי? כל גדולי ירושלים. חבר'ה, ישבו שם כל גדולי ירושלים, ג'ולם, כל גדולי ירושלים. ברבש ברבנו, הילד הכי קטן שלכם בכמה? הכי קטן, 14. הוא מביא חבר הבית לפעמים? נכון שפעמים בן אדם מביא חבר הבית, ילד מביא חבר הבית. אתה רוצה להגיד איזה משהו לילד? כי זה לא מתאים לך. החבר הזה לא מתאים לך. אתה תגיד זה ליד החבר? מה פתאום? אני אחכה שהחבר ילך, אני אבלע צפרדע, בוא צפרדע, בוא צפרדע. או שאני אקרא לילד שלי, יגידו שמה צדיק. טוס גוזל, חתוך את השמיים, ותעיף אותו לאן שבא לך. החבר הזה לא מוצא חן בעיניי. הוא לא מוצא חן בעיניי. אבל אם אתה בן אדם נורמלי, החבר עצמו יגיע, שתות, לאכול, מה זאת אומרת, מה? בן אדם נכנס לבית שלך. בוא'נה, אבל זה ילד, מה זה משנה ילד? עכשיו, בכלל, אם זה חבר, זה סתם חבר שהוא לא חבר טוב, ואתה כועס על הבן שלך, אתה תצעק על הבן שלך ליד החבר, מי שעושה את זה הוא מטומטם, אל תגידו לי כן. מי שעושה את זה הוא... מה אתה עושה? מה אתה עושה, משפט בוזגלו? מה אתה עושה, משפט בוזגלו, תגיד לי? מה זה? חכה שהחבר ילך הביתה, ואז... ואז, למה? מה אתה שופט הילד שלך ליד אנשים אחרים? מה זה, זה שפיכות דמים? או, יותר מזה, אתה רוצה לצעוק משהו על ילד אחר, שזה אפילו לא שמים לב, איזה בושות זה, פתאום האמא צורחת על אחד הילדים ואתה עם חבר שלך בחדר, זוכרים את זה בתור ילדים? איזה בושות. והיא צורחת, והכי קטע שהחבר משחק אותה כאילו לא קרה כלום, אז כן, אז בוא נמשיך לשחק בגלל, ואתה יודע שהוא שומע אותה, הוא שומע את הנינג'ה שם צורחת את האמא, אתה יודע, אבל לא נעים לו, כן, אז הוא מנסה לשחק את הרגיל, הכל בסדר גמור, ואתה לא נעים לך בזה שהוא מנסה לשחק את הרגיל. העסק מתחיל להסתבך. חברים יקרים, תקשיבו טוב. כל בן אדם נורמלי לא עושה פדיחות ליד אנשים אחרים. ויש בזה יותר מזה. שאתם תסגרו בעזרת השם, שאתם תסגרו וורט לילדים שלכם, בסייעתא דשמיא. וורט לילדים. אז מה קורה? אז באים לוורט. וסוגרים. עכשיו, זה אפשר לראות בשבב, בשיטר. גם שהבעל והאישה לא מדברים 15 שנה. 15 שנה הם לא מדברים, אבי. 15 שנה. אבל עכשיו מגיע חתן הבית, אז האישה מוזגת, היא אומרת, קודם כל לאבא. ואז היא מוזגת, היא אומרת, אל תאמין, זה בלי נדר, נתחשבן אחר כך, כן, כך בינתיים, כך, אלוקים יחנוקך בני, כאילו יחנוקך, כך, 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 שאלוקים ישמור אותך אצלו בבית גנזיו, עמוק עמוק, כך. אבל היא עושה את ההצגה, למה?
למה יעשה הצגה? לא נעים, הגיע חתן חדש, לא נורא, בשבת חתן כבר הוא יקלוט את העניינים, ואם לא, אז בשבתות הבאות שהוא יגיע, הוא יקלוט עת עת איש איש מגלה איפה הוא נפל. אבל ליד אנשים, לא נעים, לא נעים. אם יש לך איזה שכן, תלמיד חכם, שקט! מה אתה שם לי כאן שירים? אומר אדם, הרב הזה שומע? רבנו, הרב שומע את זה באוטו, אחי. אגיד צור, אומרים לרב, אגיד צור. רבותיי, שימו לב, ליד אנשים לא עושים פדיחות. ועכשיו אחרי כל ההקדמה הזאת, אני שואל, תגיד לי, מי זה הבן אדם שיש לו אומץ לקום ליד כל גדולי ישראל, יו. חבר'ה, אתם יודעים, עוד מחשה קטנה שזה ירד, שאני אוהב עם כל השיופים. נשאף את זה עד הסוף. היה בחירות לרשויות השנה. זה היה צריך להיות לפני, בגלל שהיה אסון, אז לא היה. אז בגלל שזה היה צריך להיות ממש בחשבן, נכון? משהו בתחילת חשבן. היה צריך להיות בהתחלה בחירות לרשויות. מה קורה בכזה מצב? מנצלים את הכנסים של אלול, והרבנים מגיעים, ואז אתה מרגיש שאתה נהיה כמו איזה פרסומת למפלגה. כן? אז אתה מגיע עכשיו למשל איזה מזמין אותך אשכנזים, מביאים את כל החקים, כל החברי מועצה של דגל או של אגודה, יושבים, עכשיו הציבור הגיע להרצאה, אומרים לה, רבותיי, אנחנו לא רוצים כלום, מה אנחנו רוצים מכם? ברכות על החטופים, זה מה שרוצים מכם. כל אחד ישוב את השם שלו, איזה חטוף הוא לוקח על עצמו, איזה חייל הוא לוקח על עצמו, ויהיה בסדר, זה הכל. הם בכלל, זה מצב מבורך, זה דבר גדול, נפלא, אבל מה, הכנס עצמו, הם שידרו שם בכנס, הבחירות. זה אחרי שהיה את האסון, כן, שהיה נדחה הקטע של זה, אבל לפני האסון, דיבו ישירות, חבר'ה, עוזרים כאן, עוזרים, יש כאן ברוך השם שיעור התורה, יש כאן ברוך השם הרבה מועדוניות של חזרה בתשובה, יש פה הרבה אנשים שצריכים שבתות עזרה, ויש להם כאן שבתות עזרה, ויש פה שיעורי, קיצור, דברים. עכשיו, אתה יודע מה הכי יפה? בערים חילוניות, שמגיע ראש העיר. זה הכי יפה. ראש העיר מגיע, וכאילו זה כנס תורני, והוא עולה, עכשיו יש להם תחרות, מי מדבר יותר שטויות? הם מתראים, מי מראה כמה הוא מפגר יותר? איך אחד אמר, כתוב במשנה ברורה, הווה דן את כל האדם לכף זכות. נטול השכלה בכלל, בור ועם הארץ. עבודה, אתה יודע, אני רק מהשיעורים האלה הכנתי איזה ארבע הרצאות, רק מהפדיחות שהיה שם. התחילו להגיד שם שטויות, מה חבל על הזמן, וואי וואי וואי. וואי ורבותיי, אתה יודע, החבר'ה האלה חיים מסיסמאות, כן, כן, דרך אגב, כל התקשורת, כל התקשורת, כל החילונים עכשיו בתקשורת, הם חיים מסיסמאות. אם תשב מול חילוני, תושיב אותו מול מרצה שהתחיל אתמול, תושיב אותו מול מצלמות, המרצה שהתחיל אתמול משאיר את השדרן הכי גדול ככה כזה קטנצ'יק. אלה הם מושגים, הם מוציאים חתן מחופתו, קלה מחופתה, הם זורקים. אחיכם יצאו למלחמה ואתם תעשו חומוס. ואתם תשבו בכולל? כתוב בתורה את זה, לא? כתוב. כתוב כולל בתורה, כתוב שמצאת חומש הכולל, אז הוא עכשיו כתוב. ייצור החבר'ה, המאה הרצות, וחבר'ה, זה פחד פחדים, כאילו כל המדינה מתנהלת על סיסמאות, סתם, סיסמאות. סיסמאות, אתם בכלל לא יודעים מה זה ערך של תורה, מה בכלל הסוגיה כאן? תגיד לי, ותמיד אני אומר, מה נראה לכם? שגדולי ישראל לא יודעים מה שליברמן יודע? ליברמן הרי הוא גאון גדול. הוא אמר, לא מבין מה חרדים רוצים מצבא. לא מבין. דוד המלך עשה. שלמה מלך עשה. אבנר נר, כאילו בלי בנר. אבנר נר עשה. אבנר נר, כאילו דוד משחוקית. עשה. איזה גאונות. למה? כי הרב עובדיה שנים התחבט בזה ביבי עומר. האם דוד המלך היה לו צבא או לא לזה שנים? עד שהגיע ליברמן, עשה. חידוש. איך הם לא מתביישים להגיד את זה, גם ריבונו של עולם? יושבים אנשים שכל היום שלהם מהבוקר עד הערב תורה ותורה ותורה ואין ספר שהם לא יודעים. מגיע החונדול הזה, דוד המשה. תגיד לי רגע, חתיכת חונדול. מה, אתה לא מעלה על ראשך עקום, אולי שזה חילוק? אולי זה סברה? אולי הרב עובדיה לא היה תינוק שידע את זה? אולי מה אתה? יום ונורא, ככה מתנהלת המדינה, חבר'ה. ככה מתנהלת המדינה, גימיקים, וואי וואי וואי. יודעים, הרב יעקב עדס, תגיד את הרב יעקב עדס, וואי וואי וואי.
בא אליו, לא יודע, יש לו קשר עם כל המפקדים הכי חשובים בצבא, הכי זה. הוא אומר, דיברתי עם הבן אדם מספר שהוא בחמישייה הפותחת של צה"ל. מה שנקרא, יושב ראשונה במלכות. והרב יעקב עדס, הוא מגיע לרב יעקב עדס לקבל ברכות, לקבל מה שנקרא כל מיני דעת תורה. הרב יעקב עדס, מכירים אותו, הצדיק הזה, המקובל. חבר'ה, תקשיבו מה הוא אמר. מהכותל, הרב יעקב עדס. גאון אדיר, אין מקום. כל התורה כולה, חבר'ה, אני הייתי שומע ממנו שיעורים כל יום רביעי בבני ברק. ולי זה טוב, למה? כי הוא מתחיל לדבר מאוחר, הוא מתחיל לדבר את השיעור בזה רבע ל-12, 11 וחצי. וזה בדיוק הזמנים שאני חוזר מההרצאות, היה לי מצוין. הייתי בא לכל לשמוע אותו כל יום רביעי, אז היה מוסר ברחוב חזוניש, כן, רחוב חזוניש, בית הכנסת דושינצר. חבר'ה, כל שבוע הוא היה מדבר על סוגיה אחרת. שבוע אחד על מקוואות, שבוע אחד על עגונות, שבוע אחד איסור והיתר, שבוע אחד שבת. הבן אדם בקיא בכל התורה כולה, לא תופס נושא אחד והולך איתו שנה. הבן אדם כל שבוע נושא אחר והוא שוחה בנושא הזה. לא יאומן כי יסופר. והוא מרוב שהוא חכם גדול, הרבה המפקדים מתייעצים איתו, באים אליו, יש לו חברותה עם הרבה אנשים. דרך אגב, אלי עצמן, הוא גם, מה שהוא חזר בתשובה לאחרונה, זה בזכות הרב עדס, כן, הוא מכיר אותו, הוא לא מתו חברותה בטלפון. קיצור, הוא עושה כמה שהוא נראה קיצוני כזה, הוא מכיר את כולם. הוא אמר פעם, הוא הדליף, אחרי המלחמה, הוא אמר שאמר לו אחד המפקדים, הוא אמר את השם שלו. אמר לו אחד המפקדים, אתה יודע למה היה את האסון ב-7 באוקטובר? אומר לו, כי צה"ל, יש להם לחץ משדולת הנשים. יש שדולת הנשים שכבר מלחיצה את צה"ל כבר שנים על גבי שנים. מלחיצה את צה"ל שנים... תכניסו נשים לתפקידים בכירים. שדולת הנשים, לא לעשות אפליות בין גברים לנשים, תכניסו נשים. וצה"ל ישבו להם פה על הראש. אומר, ואז הם אלה, כל הישיבות הכי חשובות של הקבינט והדברים הרציניים, הישיבות של הביטחוניות, סליחה, שצריך להיות. אומר, יושבות לך נערות, נהיה שם מועדון לילה. ככה אומר לו אותו אחד. אומר, וזה מה קרה? כל מערכות ההגנה צריך להיות. אומר, בגלל הנשים שם, נהיה בלגן, בן אדם הראש שלו במקום. מועדון לילה נהיה שם. אומר, הוא אמר את זה בשם אותו אחד, ואותו אחד התקשר, אמר לו, הרב, אל תגיד את השם שלי, הרב. קראו לי, אמרו לי, מה זה? אמרתי, לא יודע מה הוא רוצה, הוא מקובל, הוא נראה כזה מקובל, לא קשור, הוא ראה את זה בחיזיון, באיזה נבואה. אז הוא אמר, כשהייתי בכנס איתו ביום ראשון, הוא אמר ככה, תקשיב.